ערב טוב, כולם כן, לחייך, כולם, אנחנו כולם, זה, לא במפגש לעזוב, משותף. לא לברוח. לא, לא, אני מכירה את כולם פה, את רואה? מי שבורח, אני משיגה אותו, אין מצב. קלצ'ניקוב. כן, קלצ'ניקו. אז אנחנו במפגש מספר 14 בקהילה שלנו, אונוטוק, עם תמר, המהממת, שפגשנו אותה בקורס של אמיר שניידר, התאהבנו ממבט ראשון, מהמשפט הראשון שהיא אמרה, אמרנו אנחנו רוצים אותה עוד ועוד ועוד, והתמזגנו פה בין הקהילות, אנחנו בקהילה שלה, היא בקהילה שלנו, בקיצור חגיגה שלמה. אז תמר, אני מעבירה לך את הבמה, קחי. תודה, תודה. קודם כל, ממש, אני ממש שמחה על האירוח. לא סתם כתבתי על זה שאני אתמול במצייצים, על זה שאני כל כך אוהבת חיבורים שמולידים עוד חיבורים. זה הדברים הכי הכי יפים. אנחנו גם מדבר על זה אפילו בהקשרים האלה של מיתוג אישי. אז תודה גדולה על ההזמנה. ותודה שהייתם שותפות בבחירה של הנושא. זהו, אני אדבר עוד קצת על עצמי, אבל זה יהיה ככה חלק מהמצגת עצמה, אז אם מבחינתך מוכנים, אז אפשר כבר להעלות את המצגת. אתם מוכנות? מוכנים? הנה, לימור אומרת שהיא מוכנה. היא מוכנה כבר, את רואה? מזמן היא מוכנה. מהמם, אז את על האישורים ואני על המצגת. זהו, אז אנחנו באנו לדבר על מיתוג אישי מנצח, בכלל למה אנחנו צריכים את זה, מה הדברים שמגבילים אותנו כשאנחנו מדברים על מיתוג אישי, כדי שאני אוכל גם לראות את המצגת וגם לשמוע אתכם, אז אני קצת ממזערת, אם יש משהו אז בצ'אט, או שטני אפילו בקולך תגידי לי אם יש שאלות, אם יש לעצור, אם יש לחזור על משהו וכו'. אז בעיה. זהו, באנו לדבר על מיתוג אישי, ולמה אני בכלל צריכה את המיתוג האישי הזה, בעיקר כדי לעורר רגשות וערכים. הרבה פעמים אנחנו רואים שלא ברור הבידול שלנו לעומת אחרים, זה מקדם את האג'נדה שלנו, את הרצון שלנו, אם זה להתקדם, אם זה להיות מתוגמלים, אם זה הכל. זה מייצר לנו טביעת אצבע אישית, טביעת אצבע אישית היא כמובן תמקד אותנו בפעילות של השיווק שלנו, אבל היא מייצרת לנו את הייחודיות. אנחנו בעצם הופכים, בעצם במיתוג אישי, אנחנו מקיימים את הפעולות העקביות לחשיפת המותג, המותג שהוא אנחנו. זה ממגנט אלינו הכרה במה שאנחנו עושים, בתגמולים. הרבה פעמים אנחנו נראה מי הם האנשים שנבחרים למצטיינים במקום העבודה, לאו דווקא אלה שבאמת עשו את העבודה הכי טובה, אלה שיודעים לשווק את העבודה שלהם ולמתג את העבודה שלהם בצורה הכי טובה. זה מביא לנו הזדמנויות, זה מביא לנו שיתופי פעולה, וזה כמובן מסייע לנו כל הזמן, זה ממקד אותנו על הייחודיות שלנו, ומייצר מוניטין. היום אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, הרבה בחברות, שהן מבינות שהן צריכות לייצר לעצמה מוניטין, עם כל מיני אמצעים כמו אחריות תאגידית, וחוויית עובד, וכל מיני דברים כאלה, אבל מה עם המוניטין שלנו? ואיך הוא הולך איתנו לכל מקום? ואיך אנחנו בעצם שמים את האצבע על מה זה מיתוג אישי? כי באמת אנחנו עושים המון דברים. מה מהדברים האלה משרת את המיתוג האישי שלנו? מה זה בדיוק המקום שבו אני אומרת, זה מיתוג אישי, זה לא. אז בעצם מיתוג אישי זה ההצלחה שלנו בקריירה שנבדקת, נקבעת לפי המיתוג האישי שלנו. אני אעשה רגע צעד אחד אחורה, בכלל המונח הזה, מיתוג אישי, הוא בא ב-1997 על ידי תום פינטרס, והוא החליט שבאמת הבן אדם צריך מיתוג אישי, הוא גם כתב על זה ספר, The Branding Call You, וזה באמת ההורים ותומים הראשון, כי מאז בעצם כולם מדברים על מיתוג אישי, שמדברים בעצם על הנושא הזה של מיתוג אישי. ושם הוא דיבר על שלושת המשבצות, שלושת הרגליים
העיקריות של מיתוג האישי, ושם בספר הוא דיבר באמת על זה שההצלחה של האדם בקריירה, לא משנה אם הוא שכיר, אם הוא עצמאי, אם הוא יזם, אם הוא הייטקיסט, אם הוא סטארט-אפיסט, whatever, נקבעת בסופו של דבר לפי המיתוג האישי שלו. מה שהאדם רוצה לשדר לעולם, קובע איך האדם נתפס על ידי האחרים. אנחנו נראה את זה. הרבה פעמים המיתוג האישי זה לא מה אנחנו מדברים, זה מה הצד השני שומע, זה איך הוא רואה אותנו. אני יכולה להגיד כל היום, מה אני ופוליטיקה? זה שני דברים נפרדים, אבל בסוף אני כל הזמן מגיבה, כותבת, משתפת, מלייקקת, עוקבת אחרי יאיר לפיד. אני לא יכולה לבוא להגיד, אני פוליטיקה? אין לי שום דעה לממשלה החדשה. כי ברור שבסוף זה לא מה אנחנו רוצים לשדר, אלא אפילו הרבה פעמים איך אנחנו נתפסים על ידי הצד השני. ואם אנחנו רוצים באמת לסגשג ולהתקדם, אנחנו חייבים לייצר לעצמנו אריזה עצמית מתאימה. מהי תהיה האריזה העצמית שלנו? האם זה אומר שהאריזה העצמית שלי היא תמר, אימא לארבע בנות, שיודעת לעשות גם וגם, או האריזה העצמית שלי היא אשת קריירה שעושה הכל בשביל מקום העבודה שלה, שיודעת לקדם את הקריירה שלה, שעשתה הרבה מאוד קפיצות ומעברים, והצליחה לשווק את עצמה. מהו? מהי האריזה שאותה אני רוצה להתאים לעצמי? וכל אחד מאיתנו צריכה בעצם אריזה, כל אחד מאיתנו צריך אריזה, שאותה אריזה בסופו של דבר היא זו שתעזור לנו לקדם את עצמנו ולהקפיץ את עצמנו. אז לפני כן דיברנו קצת מי אני, מהי האריזה שלי. אז אני תמר ציונה, מנהלת שיווק למעלה מ-15 שנה, בערך בכל סוגי החברות שיש. הייתי מנהלת מותג באגיס, מנהלת השיווק של רשת ניו פארם, מנהלת שיווק בקופת חולים מאוחדת, שזה מצד אחד חברת שירותים, אבל מצד שני הכי לא, כי זה סוג של עמותה ואין תקציבים והכל, ומשם עברתי להיות מנהלת מגזר עסקים ואשראי של מזרח התפחות, ובעצם השקתי את מותג של מזרח התפחות לעסקים. באמת, עשיתי הרבה מאוד קפיצות. תחילת הקריירה שלי אי שם, מיד בסיום התואר הראשון שלי, כשמי ששלף אותי מהתואר הראשון שלי היה נוחי דנקנר, והייתי כמעט 4 שנים בעוזרת האישית שלו. איך עשיתי את המעבר הזה מלהיות עוזרת אישית, מתואר ראשון במדעי המחשב, למנהלת שיווק בכל החברות הכי טובות? הרבה הרבה מיתוג אישי. כמנהלת קהילה של פורום נשים בתעשייה, הבנתי שנשים חוטאות בכך שהן לא עושות מספיק מיתוג אישי לעצמן, ולכן אנחנו פוגעות אפילו בקידום שלנו. אם אנחנו רוצים לעשות מעברים, אם אני רוצה לצאת מעולם של מוצרי הצריכה ולעבור לעולם של שירותים, אם אני רוצה היום לצאת מעולם של בנקאות ולהראות את עצמי איך אני יכולה להתאים גם לעולם התקשורת, שזה הכי קלוז קלאבס כזה, והם רק רקע בתקשורת, רק זה, אני חייבת מיתוג אישי. ולכן, באופן שמתקשר לשני הדברים האלה, גם כמנהלת שיווק שיודעת לשווק מותגים של חברות, וגם מתוך המקום הזה של להיות מנהלת קהילה, גם בפורום של נשים בתעשייה וגם של מנהלי שיווק מצייצים, בשנים האחרונות אני יועצת ומרצה למיתוג וקידום אישי לנשים וגם לגברים. הרבה פעמים זה נראה כאילו גברים לא צריכים את זה, אבל כשקורה איזשהו שינוי תעסוקתי, הם הכי כמלים, הם הכי מתכנסים בעצמם, והם הכי צריכים את זה. אז מיתוג אישי, למרות שהוא עוזר בעיקר לנשים שלא יודעות איך, כמה ולמה, הוא גם מופנה לגברים, גם גברים שרוצים להתקדם, צריכים לדעת לעשות קידום אישי, אולי יהיה להם יותר קל, אבל צריכים בהחלט גם איך לדעת לעשות את זה. אז לכל אחד מאיתנו יש מספר קובעים לראשו, אני תמר, מנהלת שיווק, מנהלת קהילות, אימא, ועוד הרבה דברים אחרים שאולי עוד יעלו בהמשך, ואנחנו צריכים לדעת את המיתוג האישי שלנו, לדעת לשים איפה על כל אחד בנפרד. אם אני רוצה להגיד שאני אשת קריירה, יהיה לי מאוד קשה לשים את זה ביחד עם הכובע של אימא לארבע בנות. זה כן יכול לשרת את זה במקום הזה שבו למה אני רוצה לעשות שוויון מגדרי, למה אני רוצה לצמצם פערי שכר, כי אני רוצה לייצר לבנות שלי עולם יפה יותר, שווה יותר, אבל מצד שני,
זה לא יכול לעמוד בכפיפה אחת, כשאני מדברת על איזה מנהלת אני, באיזה טוטלית אני, באיזה וורקולית אני, והכל. ולכן הרבה פעמים המיתוג האישי שלנו, הוא יהיה בנפרד לכל אחד מהקובעים שלנו. אבל מיתוג אישי בסופו של דבר גוזל אנרגיה, לטוב ולרע, ולכן אני באה ואני אומרת, עוד לא עשית מיתוג אישי, זה לא זורם לך בדם, זה לא בא לך בשלוף, תדעו לשים את המיתוג האישי בעיקר על הראשים מביניהם. זאת אומרת, אם היום אני עושה מיתוג אישי כי אני רוצה להתקדם למקום העבודה שלי, או כי אני רוצה להכניס יותר כסף לעסק שלי, שם אני אשים את מרב האנרגיה שלי. אני לא צריכה לשכנע, אני לא צריכה מיתוג אישי בשביל לשכנע שאני אמא טובה, או כדי להיבחר לוועד בבית הספר של הבנות שלי, אני כן אשקיע במיתוג אישי כדי למצוא את מקום העבודה הבא שלי, או כדי לקבל את הלקוחות החדשים שלי בעסק. טוב, אז מה הכלים שעומדים לרשותנו בתהליך של המיתוג האישי? הכל. כל מה שאנחנו נוגעים בו. פייסבוק, לינקדין, וואטסאפ שלנו, הכל, כל האמצעים, ניוזלטר, הבלוג שלנו, האינסטגרם שלנו. לפעמים אנחנו חושבים שאם אינסטגרם זאת במה שהיא כלילה כזאת והכל, אנחנו צריכים להבין שכל אחד מהבמות האלה, כל אחד מהכלים האלה קשור למיתוג האישי שלנו. איך זה קשור לאח הגדול? שימו לב, כל המעסיקים וכל הלקוחות שלנו מחפשים עלינו ברשת. הרבה פעמים כשמגייסת מרימה עליי טלפון, לפני הטלפון הראשון שהיא תרים לי, היא תעשה עליי סרצ' ברשת. אם אני לא רוצה להיות מזוהה פוליטית, אם אני לא רוצה להיות מזוהה כאימא טוטלית לילדים שלי, אני לא עושים את זה גם לא באינסטגרם. גם לא אם אני חושבת שזאת רשת שהיא כלילה ומגניבה וסטוריז ופילטרי והכל מגניב וכליל, לא. אם אני אומרת שהמיתוג האישי שלי זה מנהלת שיווק בחירה שמקדמת, שלא פוחדת מתפקידים שהם תובניים, ויש לי המון המון שעות להשקיע בעבודה, אני חייבת להבין שכל אחת מהבמות האלה, גם הוואטסאפ שלי, הסטטוס בוואטסאפ שלי, הכל, הכל, הכל נמצא שם. כדי שיוכלו לזהות אותי, אני חייבת לוודא שכל האמצעים האלה מדברים באותה שפה. אם אני היום נמצאת באג'נדה שמחפשת עבודה, ועשיתי תמונות פרופיל מקצועיות ללינקדין, אני חייבת לשים אותם גם באינסטגרם. אני לא יכולה באינסטגרם לשים תמונת פרופיל שלי בבגד ים, למרות שאני שווה בטירוף, לא יכולה. צריך להבין שאני חייבת לשרת ולהשתמש בכל אחד מהכלים האלה, ובכל אחד מהם אני נמדדת בסופו של דבר, ולכן אני חייבת שהמיתוג האישי שלי יהיה אחיד ויבוא לידי ביטוי. אם אני מחפשת עבודה... לא רוצה להראות שכאילו את בן אדם קצת יותר מורכב, שיש בתוכך עוד? אני יכולה להראות שאני מורכבת, אבל... זאת אומרת, אם אני היום נמצאת באינסטגרם, אני אעלה סטוריז מארוחת הצהריים שלי. זה לא עושה אותי מנהלת פחות טובה. אני יכולה גם להראות סטוריז מהים. סתם דוגמה, סטוריז, הייחודיות שלהם זה שבאמת מאוד קצרים, מאוד פגי תוקף והכל. מצד שני, שימו לב, הייתה איזושהי חברת כנסת פוסט שהוציא אותי מהכלים שלי. ואם לא חשבתי פעמיים על איך אני מתבטאת, יכול להיות שאני אקבל תגובה כמו, ואנחנו רואים את זה הרבה פעמים עכשיו במיוחד, שימו לב איך מדברת מנהלת השיווק של מזרחית פחות. מזרחית פחות, זה המנהלים אצלכם בבנק? ולכן, גם אם אני רוצה להציג את דעתי הפוליטית, או להראות שאני כלילה והכל, בסוף אנחנו צריכים להבין שזה משפיע על המותג שלנו. אני העליתי תמונה שנשארת באינסטגרם שלי בבגד ים, ולמחרת הגעתי, אפילו לא למחרת, בעוד חודש, הגעתי לכנס מקצועי, אני צריכה להרגיש לדעת שאני מספיק בנוח, שאותו בן אדם שאני ניגשת אליו ולוחשת לו את היד, מאוד יכול להיות שמה שהוא רואה זה לא את תמר בחליפת שלושת החלקים היפה שלה, אלא את תמר בבגד הים שהיא העלתה לפני כמה זמן בתמונה. אנחנו צריכים להבין שהרבה פעמים האנשים, כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא מה אנחנו רוצים לשדר לעולם, זה מה הם חושבים עלינו. ואם אני אדבר כל הזמן בפוסטים שלי, גם בפייסבוק, שהוא דרך אגב יכול להיות שהוא סגור רק לחברים שלי.
אבל אני אדבר שם הרבה על הילדים שלי, ועל זה שאני פעילה בוועד הורים, ועל זה שאני איתם, ועל זה שאני מבלה איתם בבית, ואיזה יופי של אימא אני, יכול להיות שזה יגרום למעסיק הבא שלי לחשוב שאני לא אהיה מספיק טוטלית בשבילו. את צריכה פשוט לקחת את זה בחשבון. קחו את זה בחשבון. אם זה מחיר שזה בסדר מבחינתכם, אם זה משרת את המותג שלכם, אם זה משרת את המותג שבא ואומר, אני הכלילה, אני המגניבה, אין בעיה, קחו את זה. יכול להיות שזה מאוד ישרת את המקום של היצירתיות שלי. סתם אני אתן לכם דוגמה. בפורים, אנחנו עושים... אפשר שאלה שנייה? בטח, זה... בטח. אני לא יודעת, אולי זה רק אני, אבל זה קצת מעציב מה שאת אומרת. למה? כאילו מעסיקים, כי בעצם זה כאילו שמעסיקים לא מחפשים להעסיק אנשים אמיתיים, אלא רק עובדים. אנשים שהם, הזהות היחידה שלהם זה העבודה. וזה לא נכון. אנחנו מביאים את כל מי שאנחנו למקום העבודה, גם את החלקים הרכים, גם את החלקים שהם מחוץ ליום העבודה. וזה היופי. אני מסכימה אני, איתך. אני לגמרי מסכימה, זה בדיוק מה שאני רציתי להגיד, שאני מסתכלת על פרופיל ואני רואה בן אדם שהוא בכל מיני מפגשים חברתיים, שהוא נהנה עם הילדים, שהוא הולך למסעדות, כאילו, בסדר, כאילו אני מקבלת פאזל יותר, יותר יפה. קודם כל, לגמרי אני מסכימה. הכל עניין של מינונים בסופו של דבר. הכל עניין של מינונים. אם אני אכתוב משפט אחד, לחברת כנסת שמאוד הקפיצה לי את הפיוז לצורך העניין, אני מניחה שזה בכל כמובן, בהתנסחות מאוד טובה, לא כללות, לא הנה אנחנו רואים עכשיו את ה... רק היום היה את הסיפור הזה של המרצה מהפקה, אני מניחה שאם הוא היה כותב איזשהו משפט אחר לגמרי, זה לא היה קופץ ולא עולה ופותח את כל החדשות בימים האחרונים. הכל עניין מצד אחד של מינונים, גם ברמת מה שנקרא טון וסטייל והכל, וגם ברמה הזאת שבסופו של דבר אנחנו צריכים להבין שיכול להיות שזה בא, זה המקום שלנו. איך אני באה? כשאני מכינה אנשים שמגיעים לרעיונות עבודה, אומרים לי, תקשיבי, אני רוצה שהמעסיק שלי ידע שאני גם אמא. לא רוצה, אחרי שהתקבלתי למקום העבודה, להעלות פוסט, ולהגיד, תגידו, אז איך עושים גם וגם? אני רוצה מראש להגיד, אני גם אימא. בהרבה פעמים בכאלה מקרים, אני אבוא ואני אגיד, שים את זה על השולחן. תשאלי את השאלות הברורות. אל תשאירי את מי שמולך להניח את ההנחות. אני למשל, במקום הכי פתוח, עובדת, באמת מנהלת, בכל רמה חבריי. אני מגיעה לרעיונות עבודה עם כיסוי ראש ועם החצאית, ואני יודעת שמה שעומד למי שמראיין אותי בראש, זה, אוי, זאת המתנחלת הזאת, היא הולכת לעשות לנו פה ילדים כל שנתיים. עכשיו אני יכולה להניח שאחלה, או להגיד, לא רוצה שישאלו אותי בכלל זה, או הילדים בהריונות שלי לא קשורים לנושא הזה, או לבוא ולהגיד, כן, יש לי ילדה בת שנה בבית, אבל אני גם נשואה לגבי, שהוא מורה, והוא זה שנמצא איתם ביולי, אוגוסט, בחופשים, ומבחינתי שמערכת החינוך תוסיף לכל איסרו חג וכל זה, זה לא ישפיע על העבודה שלי בסופו של דבר. אנחנו יכולים להשאיר את זה איך שאנחנו רוצים. ואני אענה למה ששאלת בהתחלה. נכון, המעסיקים שלנו היום נמצאים באיזשהו סוג של פיצול אישיות. מצד אחד הם רוצים עובדים יצירתיים, עם ראש פתוח, שהביאו להם חדשנות לארגון וכל מיני כאלה דברים, ובסוף הם מכניסים אותנו בתהליך של קבלה לעבודה לתבניות של פעם. עוד מבחן יום עיונים בקנן שפי, בעד המילו והכל, ואני אומרת, למה? למה להזזל אתם חושבים שרעיון כזה יביא לכם את העובד עם הראש הפתוח שייצר לכם את החדשנות, כשאתם את כל התהליך העברתם אותו במסננים, במסננות כאלה של פעם. הכנסתם אותו לשבלונה, הכנסתם אותו לסטרס, של רעיון פסיכולוגי, של כל מיני נוסחאות ממתמטיקה שהוא צריך לשלוף פתאום את הבגרות ארבע יחידות שלו, ולהרגיש שהוא בינוני. למה הוא צריך להתחרות
מול עובדים על תפקידים אחרים במבחן מיון קבוצתי, למה? ולכן אני באה ואני אומרת, עובדים אומרים מצד אחד שהם רוצים, מצד שני הם לא יודעים איך למדוד אתכם בצורה אחרת. ולכן זה מאוד מאוד חשוב להבדיל בין האם אני עובדת במקום מסוים, ואני עובדת על המיתוג האישי שלי בתוך מקום העבודה, כי אני רוצה לייצר לעצמי קידום, כי אני רוצה להביא לעצמי את הבונוס, או האם אני נמצאת במקום שבו אני מחפשת עבודה. כי אם אני נמצאת כבר בארגון ואני רוצה להתקדם בו, האופציות שלי למיתוג אישים הן הרבה יותר קלות. שופטים אותי הרבה פחות בחומרה. הם כבר מכירים את הצד שלי, מכירים את הצד שלי שאני יודעת לעשות גם וגם, גם להיות הכי טוטלית במקום העבודה, וגם כשאני יוצאת ב-4:00, אני לא עונה לטלפון עם העבודה שלי. לא עונה, יהרוג העולם, לא משנה, בעלי בבית, והילדות בבית, כשאני כבר יוצאת מהעבודה ביום שלי, כשאני אימא, לא יעזור כלום, אני אימא. אבל זה למשל משפט שאני לא ארגיד אותו ברעיון עבודה, כי אני יודעת שהם לא שמשפטו אותי בחומרה. תמר. אני חושבת שפה, אני לא יודעת אם זה היה מתוכנן או לא, אבל דיון נוגע עכשיו באמת בנקודה מאוד רגישה, שאנשים באמת משתמשים ברשתות החברתיות בתור איזשהו ערוץ שבו הם יכולים להתבטא בצורה כזאת או אחרת. ובאמת הגבולות הם מאוד לא ברורים, של התנהגות ומה מותר, מה אסור, כי בעצם זה מערב פרוע. ובאמת פעם ראיתי גם כן איזושהי סדנה לקריירה, ומישהו אמר באותו סגנון דברים כמו שאת אומרת, והוא הראה נגיד תמונה של אישה שיושבת בסלון וסביבה יש איזה 30 חתולים. עכשיו, זה לא איזה תמונה מי יודע מה פרובוקטיבית, אבל אם מעסיק רואה כזאת תמונה, אי אפשר לדעת מה הוא יחשוב. אז הגבולות הם מאוד לא ברורים, ואני חושבת שבאמת יש פה תהליך חינוך שאנחנו עוברים עכשיו, במיוחד שבעתיד וכבר היום יש מערכות AI מאוד מתוחכמות שאוספות את הדאטה בצורה אוטומטית, מביאות אותו לגורם מקצועי שמסתכל על זה ופשוט בוחן אותך לפי מה שהוא רואה ולא מי אתה באמת, ופה אפשר להתפספס. קודם כל אפשר להתפספס, ואני תמיד אומרת, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה, את צריכה להיות מודעת לזה שיכול להיות שבמקום העבודה שאת תגישי מועמדות יושב מישהו נורא נורא מיושן שישפוט אותך על התמונה שלך בביקיני. ולכן גם אני שופטת אותו. מודעת. ולכן גם אני שופטת אותו, וגם אני עושה לו רעיון. ואם זה שיש לי ילדים קטנים בבית, מפריע לו. ואימהות, זה מילה שמאיימת עליו. אז את יודעת, אין מאץ' גם מצדי. אני מסכימה, ולכן לפעמים, הרבה פעמים כשאני עושה ייעוץ, ואני מבינה למשל שלך שרית, מאוד מאוד חשוב באימהות שלך, אני באמת אומרת, תציפי את זה מההתחלה. אל תגיעי למצב שבו את עוברת את כל מדורי הגיהנום בקבלה לעבודה, ואז את מגלה שזה מקום עבודה שלא פתוח לאימהות שלך. הרבה פעמים אנחנו רואים, וגם אצלנו בפורום, זה מופיע כל הזמן, אם שואלים אתכם כמה ילדים יש לכם, פשוט תסבו את השיחה, תגידו זה לא רלוונטי לרעיון העבודה. אני אומרת, הגישה שלי דרך אגב, דווקא מהמקום הזה שאני עוברת היום בערך כמוכם רעיונות עבודה והכל, לא, תדברי, תשקוף, תגידי, אבל אל תשאירי אותו להניח את ההנחות, אל תשאירי לו לעשות חישובים, אתה השירות הצבאי שלך ובת כמה, תגידי, אני היום בת 42, זה נהדר, זה, אני פנויה, הבסטה סגורה, אל תשאירי אותם להניח את ההנחות. בדיוק מהמקום הזה לא רוצה לעבור את כל מדורי הגיהנום, ללכת, לנהל מסע ומתן על השכר, לעבור תהליך קליטה, לעבור את כל ההשקעה ולגלות שלא פתוחים שם לאימהות שלי, ששופטים אותי. תמר, זה הזכיר לי איזשהו מקרה עם חברה שלי, בדיוק על מה שאת מדברת. היא אמרה לי שהיא מצאה עבודה, אבל היא הייתה בחודש הראשון של ההיריון שלה.
והיא שאלה אותי, האם להגיד להם או לא? ואני אמרתי לה, את חייבת להגיד. עדיף תגידי עכשיו, ושתדעי איך הם מקבלים את זה, מאשר שהם יגלו את זה אחר כך, וזה לא ייראה טוב. וזה מה שהיא עשתה. היא התלבטה מאוד, היא מאוד רצתה את המשרה הזאת, והיא באה אליהם, והיא אמרה. ולא רק שקיבלו אותה, גם מראש תכננו את הכל ככה ש... כי היה לה חשוב אחרי הלידה, להיות בבית, בחצי משרה, הכל היה מתוכנן מראש, וזה חשוב באמת מה שאת אומרת. אני מסכימה איתך, אני חייבת להגיד, כדי שלא ישתמע שאנחנו ככה מציירים רק את התמונה היפה, כשמגיעות אליי בנות, נשים לייעוץ בפורום, ואומרות עלי לי פוסט אנומימי, לשתף, לא לשתף, ובסוף נגיד מחליטות לשתף שם בהיריון, ובסוף הן לא מתקבלות למשרה, מהרבה סיבות אחרות שכמובן עוטפים אותן, והן מאוד מתאכזבות, ואני אומרת, ומה היה עדיף? מה היה עדיף? אני עשיתי 3.5 שנים, קראתי את עצמי, נתתי את עצמי לארגון, וברגע שיצאתי לחופשת לידה, הארגון הסתכל על זה בצורה עקומה, חזרתי מחופשת הלידה, ואחרי חודשיים פוטרתי מהבנק. ואת באה ואת אומרת, להיות מאוד מוכזבת, ומצד שני אני אומרת, טוב שהם עשו את זה עכשיו. טוב שהם עשו את זה עכשיו. תארו לכם שזה היה, שהייתי נותנת 8 שנים, והיה קורה משהו אחר, לא הריון. והייתי מבינה שהארגון הזה, הוא לא יודע לתת לעובד את המקום שלו. והייתי כבר בגיל הרבה יותר מבוגר, והייתי יוצאת לשוק האבטלה בגיל הרבה יותר מבוגר, ואז מה? ולכן אני תמיד באה ואני אומרת, אני מעדיפה לשים את הכל על השולחן. את יכולה להעלות, שרית, גם תמונות שלך עם הילדים, גם לספר על מה שעשית עם הוועד, גם להעלות את ארוחות הצהריים, גם להראות שאת שומרת שבת, הכל, סתם, כאילו אני מדברת על עצמי, כי נגיד לי יש הרבה מאוד פוסטים שמדברים על הנושא הזה, ולהבין שישפטו אותך על זה. שיכול להיות שתשלמי מחיר. אני כשיצאתי לשוק לחיפוש עבודה, הדבר הראשון שאמרו לי, תמר, נפסיקי לדבר על פוליטיקה. מספיק. תורידי מינונים, אל תעני, אנחנו מבינים שזה בוער בך, אל תעני. אל תיפגעי, אל זה, את לא יכולה כל היום, הברנג'ה היא מאוד פוליטית, את לא רוצה שישפטו אותך על פי זה, ואני קיבלתי את המחיר לשמור על האמת שלי. יכול להיות שזה מחיר שאני משלמת? יכול להיות. מה שאני באה להגיד פה, תהיו מודעות. תהיו מודעות. כשבא אליי מישהי, מפרסמת פוסט, אני מנהלת, סיימתי 20 שנה בחירה, ובסוף התמונת פרופיל שלה, היא בביקיני או בים, אני באה ואני אומרת לה, מאמי, מחר שאני צילומת תדמית, בואי תעשי לעצמך תמונת פרופיל. את רוצה לחזור לתמונה עם הבגד ים אחרי שתמצאי עבודה. מי? אבל זאת אני. זה בסדר שזה, אבל את צריכה להבין שאיפשהו שם יש מישהו שישפוט אותך. אם את רוצה לצמצם את מקומות העבודה שיחזרו לך, אין בעיה. תביני שזה מחיר שאת משלם. יש כאלה שמוכנים לשלם את המחיר, יש כאלה שלא. השאלה אם זה לא ציוטים שהוא נכון לנו באמת, כי אני יכולה נגיד להעיד על עצמי, אני גם גרושה, זה בולט בפייסבוק שלי, ואני אוהבת ללכת למסיבות, ויש לי קעקועים וזה חשוף בתמונות, ואני בסדר עם זה. אני לא רוצה שמישהו יראה תמונה כאלה של מה שאני לא. את לא רוצה גם לבוא לרעיון עבודה, או שלבוא באמת למנהל שלך, ושהוא ישפוט אותך על בסיס מי שאת לא את. את רוצה להתקבל למקום העבודה על בסיס משעת, וזה בסדר. וזה חלק ממי שאני הדברים האלה. אז זה בדיוק, זה המיתוק שלך. זה בדיוק זה. אנחנו צריכים בדיוק להבין שזה מי שזה אנחנו. בדיוק מה שאני אומרת, מה המיתוג האישי שלנו, וזה בדיוק מה שמחזיר אותנו לאיפה שאנחנו בהרצאה, מה המיתוג האישי שלנו? המיתוג האישי שלנו הוא סך כל הדברים שרואים עלינו. ואם אני לא רוצה שימדגו אותי כתמר, שיש לה דעה פוליטית חזקה, אז פשוט לא להתבטא. אם לא אכפת לי, אם לא אכפת לך, שידעו שחלק מהמיתוג שלך זה האמא חד-הורית המגניבה, שיש לה גם חיי לילה, אבל שיודעת לעשות גם וגם, אז פשוט... אבל תבינו שהמיתוג האישי שלנו הוא סך כל מה שרואים עלינו בכל האמצעים הדיגיטליים.
אנחנו לא יכולים להגיד, לא, אם אני עכשיו הולכת לרעיון עבודה, והלינקדאין שלי הוא סופר מוקצה, יש תמונת פרופיל, יש מאמרים באנגלית, והכל בכל, אז אני באינסטגרם יכולה להתפרע. לא, תבינו שבסוף רואים עלינו את המכלול. הרבה פעמים מרימות אליי טלפון מגייסות, ואומרות לי, שמענו עלייך. איך שמעתם עליי? עוד לפני הטלפון הראשון, עוד לא נתתי לכם בכלל ממליצים. הם בודקים, הם רואים את אותה אחת שמתבטאת בפורום, וכותבת מה שנקרא בפרופיל גלוי, שאומרת, מה זה אני? אני ישר שם את זה על השולחן. אני אומרת שאני אימא, ואני רוצה לצאת בארבע, ואני יכולה לעשות גם וגם. עכשיו, במגייסת בראש שלה, היא יודעת, כי המשרה הזאת היא משרה תובנית, שהמנהל לא משחרר בארבע. היא תפנה אלייך? כנראה שלא. ואז את באה ואומרת, אבל למה? אני מנתימה לבול המשרה, למה מיכל הזאת לא חוזרת עליי אף פעם? אבל כי ראתה מצד אחד את איך שאת מדברת, ומצד שני, היא מכירה את המעסיק ואת הפרופיל שלו. זה בסדר לך? בסדר לך. לא בסדר לך? תורידי פרופיל בהתאם. אבל אנחנו צריכים להבין ששופטים אותנו לפי כל סך התגובות שלנו, המאמרים שלנו, הפרופיל שלנו, בכלל, בכל כל הרשתות עצמם. תמר, יש לי רגע משהו לומר. אחד, אני מאוד מרגישה שהדיון הזה שם את הדגש ואת הסופית המגדלת קצת יותר על נשים מאשר על כלל האוכלוסייה. כלומר, אנחנו משפטות יותר, אנחנו צריכות להיזהר יותר ולחשוב יותר פעמיים, זה אחד, מבין הדברים שלך. והדבר השני, זה שאם אנחנו מדברים על מיתוג אישי, אז מצד אחד, המיתוג האישי שלנו והאריזה שאנחנו רוצים את עצמנו, זה בשליטתנו. אבל מצד שני, את אומרת, בואו, כשאתם אורזים את עצמכם, אל תארזו את זה, כפי שנבט רוצה להרוס את עצמה ולהרגיש בנוח, או שרית רוצה להרגיש בנוח, תארזו כפי שהמעסיקים הפוטנציאליים שאצלם אתם רוצים לעבוד, יראו את הפרופיל שאותו הם רוצים להיות אצלם. השאלה, איפה פה האמת? וגם הצד הנשי, כאילו, זה קצת מסבך את העניין, אני רואה שכמה פה בינינו מרגישות אם זה לא שלם. אז קודם כל, אם אנחנו מדברים פה, קודם כל, כן, כנשים אנחנו נשפטות יותר. בלי קשר למיתוג האישי שלנו, אין מה להסתיר פה, נותנים לנו שכר נמוך יותר מגברים, למה? כי אנחנו נשים, לא מחכים בכלל למסע ומתן, אפילו להפך אני אגיד לך, לא שמים תג מחיר לשכר, כי יודעים שאנחנו אנשים, מן הסתם נעריך את עצמנו כפחות, ואז הם שואלים, מה ציפיות השכר שלך? אבל אני מבקשת שהטיפים שאת נותנת, עוזרים להם להמשיך להשאיר אותנו שם, ולא לעשות את השינוי. בואו תשימו את עצמכם, אל תגידו אימא, אל תגידו עד הסוף, למה? זה מי שאני, אני אימא לארבעה ילדים, ואני גאה בזה. קודם כל, זה בסדר שאת צריכה להיות גאה בזה. בסוף אנחנו נעשה את השינוי. השאלה שלי היא, האם אנחנו נעשה את השינוי ברגע שהיום את נמצאת במקום ברעיון עבודה, עכשיו תעשי את השינוי, או שתעשי את השינוי כשאת תהיי מבפנים? יש לי הרבה פעמים נשים שבאות ואומרות, אני אעשה את השינוי עכשיו, אני אלחם על זה, אני אתלונן על המעסיק ששאל אותי שאלות לא חוקיות ברעיון עבודה, אני אעשה את השינוי עכשיו, אני אשלם על זה את המחיר שיכול להיות, שיסמנו אותי ויבינו זאת אני לא יודעת אם אני אתלונן, אבל אני לא רוצה לעבוד אצל מישהו שלא רוצה לקבל את לימור כמו שהיא במכלול שלה. כי כשהולכים לרעיון עבודה זה לשני צדדים. גם אני בוחנת את המקום, האם הוא מתאים לי למי שאני. אני מבינה. אני יכולה להגיד משהו, גם יש לי משהו להגיד. כן. אני חושבת שקורה בזמן שיש כבר שקופים. לא, כן, לא, אני חלילה, אני דווקא מסכימה איתך מאוד, ואני מעריצה שלך, ועוקבת לך מעריצה, כאילו בהגזמה, אבל אני עוקבת לך איך הרבה זמן. אני חושבת ש... מי את רק תציגי את עצמך? סליחה, אני פשוט, הפריזורה של השיער שלי כבר לא טובה בשעות האלה של היום. לא, תראית מצוין. אני סול, אני בחודשיים וחצי האחרונים עברתי במגזר הציבורי להייטק, ואני מכירה את המשתות. כן, ואני חייב, ובמהלך השינוי הזה גם התחברתי מאוד לכל הקונספט של המיתוג האישי, ואני חושבת שאנחנו לא, אם אנחנו, גברים כשהם, לפחות לדעתי, כשהם באים להציג את עצמם מקצועית, לא מציגים את עצמם כעבוד, זה לא חלק מהראי המקצועי שלך, זה חלק מהחיים שלהם, כמו שזה שלנו, אבל לא, זה לא חלק ממי שאני כאיש, כאשת מקצוע. ואני חושבת שהערבוב הזה הוא מה שגם הרבה פעמים משאיר אותנו מאחור.
נכון שדברים לא מציגים את זה. זה לא נכון בהכרח. זה לא נכון, ודווקא דברים מקבלים על זה... צריך בהכרח לדעת את כל הפרט. דברים מקבלים על זה נקודות קרדיט. אני לא יודעת, אבל חלק מזה, המון מזה, ואני רואה את זה הרבה בקבוצות של נשים, כמו הקהילה של נשים בהייטק, ובהרבה קהילות אחרות, שהרבה פעמים אנחנו מחפשות את ה... אז אני רואה, כמו בקורונה למשל, שהרבה פעמים אנחנו מעכבות את עצמנו, ולא בכך המעסיק, מעכב, זאת אומרת, אם אנחנו בוחרות... זה כמו שאמרתי, שאנחנו תורמות למעמד של האחריות. בדיוק, זו גם דעתי, ואני חושבת שזה חלק גם הרבה פעמים מהסט של המאבק שלנו גם בתוך הבית לדברים האלה, וליכולת שלנו לצאת מהמשוואה כהורה היחיד שאחראי על כל דבר, ויש לנו פה גם אחריות בנושא הזה, אבל סליחה, אני לא כאילו, תחזרו לעניין, פשוט היה לי חשוב להגיד, שאני חושבת שזה לא חלק ממי שאני כאשת מקצוע, זה חלק ממי שאני כבן אדם, אני גם עושה הרבה דברים אחרים, אגב, אני עושה למשל המון ספורט, ובאיזשהו שלב הבנתי, שאני לא בהכרח צריכה להגיד את זה ברעיונות עבודה, כי זה גם גורם לי לשמוע כמו בן אדם שאין לו זמן לעבודה. נכון. אז זה לא אומר שאני לא אוהבת את מה שאני, ושזה לא תחביבים שלי, יש לכולנו מלא, אבל לא כל דבר מתאים לכל מקום. אז בוא, שנייה, אני אעצור, זה דיון באמת שאין לו סוף, אנחנו חייבים להתקדם, אבל לפני שאנחנו מתקדמים אני רוצה להגיד, אני רוצה לבקש מהצד הגברי שבקבוצה הזאת להגיד משהו, אני רואה שנועם כבר הרבה זמן מחכה, אפילו השאיר את הצלחת של האוכל שהיא מתקררת, אז בואו ניתן לו ואז נמשיך, תמר, בסדר? תודה לטניה, ואני רגע לא מחכה לאישור של תמר, שומעים אותי, בסדר? כן, שומעים אותך. רגע, עכשיו שמת. אני אגיד רגע משהו, כן, אני אגיד רגע משהו, הנושא הזה, כמו שאני מבין אותו, אני אתן דוגמה בדיוק כמו שאמרו עכשיו, דווקא עולם גברי, אבל דווקא גברי, דרך אגב, יש לי 5 בנות, ואני ממתג את עצמי ככה, ואני עובד על המיתוג הזה ספציפית. בדיוק, אבל אצלנו זה תמיד כמו שאמרו מקודם יתרון. אני אקח את זה למקום אחר, דווקא הצד הזה. בכל מקום עבודה שהגעתי, תמיד מתגעו אותי אז אתה יכול לטפל בנושא הדתי, אתה תמיד יכול לטפל בדתיים, אתה דתי מאוד, זה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, תמיד איכשהו, בגלל שיש לי כיפה יחסית גדולה, בגלל שיש לי זקה, בגלל שיש לי חזותית, אז תמיד זה הדבר הראשון שעלה לאנשים, וזה הדבר הראשון שממתגים אותי. גם הפוסטים שלי בפייסבוק, וגם הדברים האחרים, וגם, לא התמונת פרופיל, אבל גם מאחורה זה ספרי קודש, והפוסטים שלי עוסקים בדברים האלה, ואני מאוד מאוד ממתג את עצמי שם. ואם אדם ממתג את עצמו שם, סביר להניח שעל זה יחשבו שזה מה שמעסיק אותו, וזה מה שאכפת לו. וזה מה שתמר באה לומר. אני מבין שהנושא הזה ספציפית שאנשים הוא טעון, ואני מבין אותו מאוד. מאוד מאוד, גם כי יש לי בנות וגם כי אשתי, יש מה שנקרא דברים, אני מכיר. נכון. נועם נפל. אבל הוא סיכם את זה מצוין, אנחנו פשוט צריכים להיות מודעות לזה. הוא סיכם את זה מצוין, ובואו נגיד ככה, שמי שרוצה לראות יותר בבן אדם, אז הוא ידבר איתכם. מי שלא, אז אולי זה לא ברמה שלכם. אז בואו נמשיך, כי אנחנו רוצים להתקדם. אז זהו, אז מה זה בעצם המיתוג? איך אומר ג'ף בסוס? מיתוג זה מה שאנשים אומרים עליך כשאתה לא בחדר. האם אנחנו יודעות כל מה שאומרים עלינו? האם אנחנו יודעים כל מה שמפורסם עלינו? האם אנחנו יודעים מה יקרה בשנייה שאנחנו נצא מהחדר ישיבות בעבודה? האם יגידו, אוי, זאת עם התוכניות שלה באוויר שאף פעם לא קורה איתם בפועל, או תקשיבו, זאתי, מה שהיא אומרת יוצא לפועל. יש לה, זאת אומרת, מה נשאר אחרינו? בחדר אחרי שאנחנו יוצאים. וזה בעצם המיתוג האישי שלנו. אנחנו צריכים לעסוק במה אנחנו משאירים בהוויה שלנו אחרי שאנחנו יוצאים מהחדר. אם זה ברעיון עבודה, אם זה ברגע שמקבלים אותנו, אם זה במה שאנחנו יוצאים בחדר הישיבות, אם זה מהאנשים שלידינו. לא בקטע הרכילותי, אלא בקטע של מה אנחנו משאירים אחרינו. וזה בעצם סך כל מה שאנחנו צריכים לזכור, אם אתם אומרים, עכשיו אנחנו יוצאים, מה אנחנו צריכים לזכור במה זה המיתוג שלנו, זה מה שזה. אז איך אנחנו עושים מיתוג אפקטיבי? קודם כל, אותנטי. דיברנו על למה אנחנו משתפים, אנחנו לא משקרים. כי אם אני עכשיו, אני מתקשרת למקום הזה, אם אני עכשיו הפעילה פוליטית, אני לא אומרת לכם תשקרו,
מה פתאום, זה לא, תהיו אותנטיים, זה מי שאת, תהי שם, את אימא חד הורית, אחת, תשימי את זה, אל תסתירו את זה, אני באמת לא בקטע של תהיו הכי אותנטיים, אבל מצד שני תהיו אטרקטיביים, תהיו מדליקים, תהיו אחרים, תהיו מעודכנים, תזמו הרבה, הרבה פעמים אנחנו באים, אני אומרת, איך נתנו לה את הקידום ולא לי, כי היא יזמת, תהיו אלה שיוזמות, תהיו אלה שמתנדבות, אוי, איך אנחנו גרועות בלהתנדב ולקחת על עצמנו עוד דברים במקום העבודה, כי אנחנו פתאום חושבות ארבע צעדים קדימה, אוי, זה ישאיר אותי עוד שעות, אז איך, אבל לא, זה ייתן לך עוד מקומות להיפגש איתם, עוד אנשים לראות בהם, עוד צדדים אחרים שלך שיראו עלייך. ובצד שני, להיות מתוכננים. מה זה אומר מתוכננים? לחשוב חמישה צעדים קדימה, להבין שאם אני היום התנדבתי, מה זה יגיד עליי מחר? אם אני היום מפרסמת את התמונה שלי בביקיני, מה זה יאמר עליי מחר? תהיו מתוכננים ותבינו שהנראות שלנו בישיבות, בפורומים, בקהילות, אפילו בקהילות נראות דיגיטלית אפילו, במה אני כותבת, היא זאת שמביאה את ההזדמנויות. זה מה שייצר את ההשפעה שלנו, זה מה שישאיר את ההד שלנו אחר כך. זה מאפשר לנו לראות את הכוח שלנו, את הידע שלנו, את המקצוענות שלנו. הרבה פעמים אנחנו באים ואומרים, אבל אני כל זה. זה כתוב בקורות החיים שלי. חצי ממה שכתוב בקורות החיים שלי מתמסמס. הבאים מחפשים לראות את הכותרות. זה לא יעזור. רוצה להראות שיש לך ידע בלמצוא תקציבים שחבויים בתוך משרדי ממשלה. רוצה להראות שיש בך את החדשנות, למרות שבאת מהמגזר הציבורי, הפרפר, תראי את זה, תביא את זה לידי ביטוי, תכתבי את זה, תגידי, כן, אני עשיתי 1, 2, 3, זה מה שיעזור לנו לעשות את המעברים האלה, את הבין תחומים, שלא ימתגו אותנו בכל הדברים האלה. זה יאפשר לנו לראות את הניסיון, וזה יאפשר לנו לראות את היכולות שלנו. וכן, זה מייצר הילה של הצלחה, והילה של הצלחה, וואי, תמר הזאת היא בכל מקום, היא מכירה את כל האנשים הנכונים, ואנחנו מדברים על הקטע הזה של איך אנחנו נמצאים, ושהם ידברו עליי, והם יתייגו אותי והכל, זה מה שמביא לתוצאות לאורך זמן. הרבה מאוד היום מהמשרות שמגיעות אליי, הם לא כאלה שמפורסמות, זה מאחד ששמע על השני של דבר, וחיבר את זה לשם, ואמר אני רוצה אותה. אז מה זה מיתוג אישי איכותי? נראות אחידה, דיברנו על זה, שאם בסוף אני רוצה שזהו אותי, אני צריכה להיראות אחיד. אני מספרת את זה כל הזמן, לפני שבועיים, שלושה, היה לנו את המסיבה של מנהלי שיווק מצייצים, כל המנהלים של מנהלי שיווק הגיעו, של הקהילה, הגיעו חצי שעה קודם, ושמו על עצמם את החולצה השחורה עם הלוגו הלבן, ואני, מה לעשות, אמא לארבע בנות מגיעה עם הלשון בחוץ, אחרי שכבר כולם נמצאים, לכי תעברי את כל הקהל הזה לאיזה שירותים ותחליף את החולצה, והסתובבתי עם החולצה שלי. בסוף הערב הייתי סופר עסוקה, אנשים ניגשו אליי ואמרו לי, יא, את אמר, את מפה, את משם, והבנתי שבסופו של דבר תמונת הפרופיל שלי שהיא עדכנית, מייצרת את הזיהוי שלי, למרות שאני באינפנים ועכשיו אני עם טלטלים, אבל זה עדיין לא מאוד רחוק מהמציאות, יכלו לזהות אותי, לא הייתי צריכה את החולצה הזאת של מנהלת קהילה, כדי לייצר לעצמי את הפרסונה, הייתה לי פרסונה מספיק חזקה, מנוכחת ברשת, עם הפוסטים, עם התגובות, עם הפרגונים, איך אנחנו אומרים תמיד, מעלים כל הזמן פוסטים של תפקיד חדש, מינוי חדש, תכתבו פעם אחת בהצלחה, זה מייצר, אתם מהדהדים את המותג שלכם, אתם מייצרים את החזרתיות שלכם, והחזרתיות, אומרים שיהיה עם כל המיומנויות, זה בדיוק זה, אבל אתם צריכים לחזור באופן קבוע על מי שאתם, ואם אני אתפזר בין כל הכובעים שלי, שאני גם מנהלת שיווק, ואני גם מנהלת קהילות, ואני גם מרצה, ואני גם אימא, אני אתפזר, לא תהיה חזרתיות, אני צריכה להבין מה הדבר העיקרי שאני רוצה לעשות היום, ושמה להתמקד. ואם אני יודעת שהיום אני מנהלת קהילות בפייסבוק, אז אני כן, אתם תראו את זה, מי שנמצא ומכיר את הפרופיל שלי, יש בהחלט פוסטים אישיים. איפה במינון זה נמצא שם? הרבה פחות. זאת אומרת, בסוף רואים שיש יותר על הפרופיל שלי, יש יותר על הצד המקצועי שלי, כי זה מה שאני רוצה להדהד היום לעולם, בזמן שאני מחפשת עבודה.
טוב, פה אני אספר לכם סיפור לפני שאני אתחיל אל השקף. מכירים את הסיפור על הפיל שהיה בקרקס הרבה פעמים? כל בהופעות בין הקרקס הוא היה קשור בשרשרת ליתד שהייתה נטועה באדמה. למרות שהשרשרת הייתה כבדה וחזקה, די היה ברור שהפיל, שהוא מספיק גדול וחזק, יכול לעקור בשניות את העץ מהשורש, למשוך את היתד מהאדמה ולברוח. אבל מה החזיק אותו? מה בשרשרת הזאת הרופפת והקטנה, בכל זאת החזיק את הפיל החזק לאדמה? הסיפור הוא מאוד פשוט. הפיל הזה היה מחובר ליתד מאז שהוא היה קטן, מאז שהוא היה חלש. כבר אז חיברו אותו לאותה שרשרת, לאותה יתד, וכשהוא ניסה בפעם הראשונה ובפעם השנייה לברוח ולא הצליח, הוא הבין שהוא לא יצליח לברוח לעולם. אז לא משנה שהיום הפיל הזה הוא הגדול והוא חזק, והוא יכול לעקור את היתד הזאת ברגע אחד. מה שמגביל אותו זה בעצם אותה אמונה שפעם פעם הוא ניסה ולא הצליח להשתחרר מזה. יש לנו המון המון אמונות שמגבילות את השיווק שלנו ואת המיתוג העצמי שלנו. אני לא יודע לעשות את זה, אני לא אעשה מספיק עבודה טובה, זה מבזבז לי זמן, זה יחשוב שאני שחצן, אין לי כישרון הדברים האלה, אני אעשה עבודה מספיק טובה, זה יעיד בפני עצמי, מי זה מעניין בכלל שעשיתי פרויקט מאוד גדול? אני באמת, בפיד שלי יש לי 2,000 חברים, מתוכם 1,000 בני משפחה, מה זה מעניין אותם שעשיתי עכשיו והעליתי קמפיין חדש? אני נגד זה שכל אלה שכותבים על עצמם, באמת, יש לנו כל כך הרבה אמונות שקובלות אותנו לאדמה ובעצם מונעות מאיתנו את השיווק העצמי שלנו. אבל אם אנחנו נשתחרר מזה וננסה פעם שנייה, פעם שלישית, ולא נבין שמה שהיה פעם יכול להעיד על מה שאנחנו היום, אנחנו נצליח מזה מאוד. אז לפני שאני מדברת על איך אנחנו עושים מיתוג אישי, קודם כל תשחררו את הכבלים שאתם מחוברים אליהם, ותאמינו שמיתוג אישי זה לא בזבוז זמן, זה לא מילה גסה, וזה הרבה מאוד ממה שאנחנו עושים מעצמנו. לא סתם שמתי את התמונה הזאת, בסוף לכולנו יש תיקים, תיקים שאנחנו לוקחים איתנו למקום העבודה, תיקים שאנחנו באים איתם למסיבות בערב. בסוף, אם אנחנו נפתח את התיק, אנחנו נראה שלכל אחד יש בפנים משהו אחר. זה המיתוג האישי שלנו. זה לא ממה שאנחנו לא יודעים, זה לא התיק שעושה אותנו, אלא זה מה שאנחנו שמים בתוכו. המיתוג האישי שלנו זה לא שאני אישה, ולא שאני מנהלת שיווק, ולא שיש לי ניסיון, כי יכול להיות שיש עוד הרבה כאלה. אלא זה הערכים והחוזקות, וזה הבידול שלי שמייצרים את הייחודיות שלי. אז כשאני אשים את כל העוצמה שלי על המיתוג האישי שלי, אני לא אדבר על זה שאני אישה, כי מעולה, מה חידשת? כמוך יש עוד הרבה. ואני לא אדבר על זה שאני מנהלת שיווק, כמוך, גם כנראה יש עוד. אני אדבר על הבידול שלי, על הייחודיות שלי, על זה שאני יודעת לעשות גם וגם, על זה שידעתי לעשות את המעברים האלה, על זה שאני יודעת לשלב, על זה שאני מביאה ערך נוסף, כי אני לא רק מנהלת שיווק, אני גם מנהלת קהילות, כי אני עוסקת גם במיתוג אישי, ולא רק במיתוג של מותגים. אני אמצא את הבידול שלי שמבדל אותי על פני הרבה מאוד נשים, שהן גם מנהלות שיווק, והם גם דברים אחרים, ושם אני אשים את כל העוצמות שלי. אז, צ'קליסט, צלמו שקפים. איך אני עושה סדר לפני שאני מתחילה את המיתוג? קודם כל, מה שנקרא עבודת הבק אופיס שלי. מכירים את זה שאנחנו כולנו מנהלי שיווק, או באים מעולמות השיווק ומנהל עסקים, לפני שאנחנו משיקים את המותג, אנחנו כל הזמן עושים חקר שוק, לראות מה אומרים על המותג, מה הדברים, כל הדברים האלה. קודם כל, לפני שאנחנו מתחילות בלעלות מעל הקו, אנחנו בודקים לאט לאט מה אנחנו נמצאים. יש דברים שאני לא רוצה שידעו עליי, בדיוק מה שדיברנו, אני עושה סדר בנכסים שלי, רואה שהכל אחיד, הכל מדבר את אותה שפה. אני מתחילה לכתוב ולייצר תוכן. לפני שאני אומרת, לפני שאני מפרסמת מאמר בלינקדין ואז נעלמת לשנתיים, קודם כל להכין פוסטים, 10 כאלה, כדי לייצר את אותה חזרתיות שדיברנו עליהם.
אחרי שיש לי כאלה עשרה, ואני רואה שזה משרת את המותג שלי, אז אני מתחילה להעלות אותם כל פעם בהקשר אחר. אני עושה בדיקה של מה המערכים והחוזקות והבידול שלי, ואיך הם באים לידי ביטוי היום, האם הם בכלל באים לידי ביטוי היום. האם אני בוחרת את המיצוב שאני רוצה, האם אני רוצה למצב את עצמי כאימא גם וגם, כמנהלת גם וגם, אני רוצה למצב את עצמי כוורקהולית, אני רוצה למצב את עצמי כמי שתשכב על הרצפה בשביל המעסיק שלה, או לא, אני רוצה למצב את עצמי כמישהו שיש לה כבר פרסונה, שהוא צריך שאני צריכה לבודק אותו יותר ממה שהוא בודק אותי, איזה מין מיצוב אני רוצה. ורק אז אני מתחילה להדהד את זה לעולם. לאט לאט, פעם בתגובה, אחר כך בפוסט, אחר כך במאמר, מוצאת לעצמי את הקהילות המקצועיות שלי, ובהמשך לזה, קוצרת את הפירות בהתאם לזה. תמר, זה בעצם אסטרטגיה של מותג. לגמרי. לגמרי, זה בדיוק זה, זה מה שאנחנו עושים למותגים הגדולים של החברות שאנחנו עובדים עליהם, זה איך אנחנו עושים את זה לעצמנו, לגמרי. זה לעשות סוואץ' לעצמך. כן, לגמרי. מה החוזקות שלי, מה החולשות שלי, מה ההזדמנויות שלי, ומה האיומים שלי, זה ממש ככה. זה דרך אגב מה שמשיק לי מהעבודה שלי כמנהלת שיווק, למי שאני כיועצת למיתוג אישי. זה בדיוק זה. ומצד שני, אני רואה הרבה פעמים אנשים, בתור אחת שיודעת לעשות את זה בכל מיני חברות ומותגים מאוד גדולים, אז מה, אני לא עושה את זה לעצמי? ומצד שני, אני רואה את זה, מתקשרות אליי הרבה מאוד אמיתות מעולם השיווק, ואומרות, תגידי, יש לך קשרים פה? את יכולה לחבר אותי? מה? את מנהלת שיווק. איך את לא מגיעה לעצמך? איך את לא יודעת להגיע לאותם קהלים? והרבה פעמים אנחנו רואות את זה שדווקא אנחנו שבאות מעולמות האלה של שיווק, חוטאות בזה שאנחנו לא יודעות לעשות את זה לעצמנו. אבל זה לגמרי זה. גם שמעתי את אליאב על אלוף, על איך להיות בזון שלך. אז הוא מציע שם פשוט לקחת מחברת, ולהתחיל לכתוב על עצמך כל מיני דברים. 10 דברים בכל מיני נושאים. ואני התחלתי לעשות את זה, וחייבת להגיד שאני די נתקעתי. אני חשבתי שאני מכירה את עצמי, ופתאום מצד אחד גיליתי דברים ששכחתי אולי מהילדות שלי ואמרתי וואלה, אולי הגיע הזמן לחדש ולהוציא את זה מהארון כי אהבתי לעשות את זה והיו דברים שאמרתי אני צריכה לעבוד על זה, זה תרגיל טוב לכתוב את הדברים האלה. אני מאוד מסכימה איתך, כי אני חושבת שגם בנושא של באמת הבידול, שאתה פתאום בא ושואל את עצמך, רק רגע, אז מה אני רוצה להעביר הלאה? אתה שואל את עצמך, האם זה יעניין בכלל מישהו? והאם יש לי מספיק מה בעצם לתת? ואני חושבת שאחד מהדברים הכי קשים, זה באמת להוציא את עצמך לפרונט ולהתחיל לדבר, כי אתה אומר, את מי זה מעניין מה שאני עושה ביום יום? ולכולנו יש הצלחות, אבל זה צריך לשנות פה באמת את החיוות, מה שנקרא. ולהתחיל לדבר, זה נכון. אני תמיד לוקחת את זה למקומות המקצועיים. כשאנחנו רצינו לעלות, כשניתי באגיס, בחוגלה, ורצינו לעלות עם חיתול חדש, אחרי שחטפנו מכה, מי שזוכר את זה בזמנו, עם חיתולי אגיס כותנה, שדלפו והרטיבו מיטות וזה וזה, ואנחנו באמת, אחד הדברים שאמרנו, אנחנו לא יודעים מה אומרים עלינו, מה חושבים עלינו, מי אנחנו היום בשוק, לעומת המתחרים שלנו, מה עושים? קבוצות מיקוד. עושים קבוצות מיקוד, באים לשמוע מה אומרים עלינו. הרבה פעמים, אותה אסטרטגיה, אותם 10 דברים, כמו שטניה אמרה, שאנחנו יכולים להעיד על עצמנו, הם לאו דווקא יבואו מהראש שלנו. תעשו פגישות קפה, תיפגשו עם אנשים, תהיו הזבוב הקטן הזה על החדר, אני פעמים, הרבה פעמים הולכת ונפגשת עם אנשים, מהנה סול כזאת שעוקבת אחריי, מרימה טלפון, תתכונני סול, ואומרת, מה את חושבת עליי? מה את אומרת עליי? אני רק רוצה להוסיף משהו על מה שאת אומרת, כשהולכים לעשות את זה, תבואו פתוחים. לא להיות מקובעים, לא להיבהל מביקורת, תשמעו, להיות פתוחים, זה חשוב. חשוב לדעת לקבל מה הצד האחר רואה, כדי לראות את נקודת המבט השנייה, אנחנו לפעמים באים נורא נורא אטומים בתוך הכובע שלנו ולא רואים אחרת, זה מאוד קריטי. וזהו בדיוק, הרי אם אנחנו מדברים על זה שהמיתוג האישי שלנו, זה מה אנשים יגידו לנו אחרי שנצא מהחדר, אנחנו חייבים להתעמת עם כל אותם פחדים, חששות,
והדברים האלה, זה באמת ככה. אם אנחנו רוצים, אני לפני שבוע בדיוק, יום שני לפני שבוע, אנחנו ביום שלישי, אבל ביום שני שעבר, התראיינתי פעם ראשונה בטלוויזיה וכל הדברים האלה. אחד הדברים שאמרו לי זה תצפי ברעיון של עצמך ותכתבי לעצמך 10 דברים שאת יכולה להשתפר בהם. ולי היה קשה. היה לי קשה, איך אמרת? היה לי קשה לבוא ולבקר את עצמי. מה עשיתי לפני שראיתי את הרעיון של עצמי? הרמתי טלפונים. בדיוק. ככה. הרמתי טלפון למי של המראיין שהיה לידי בפאנל, הרמתי טלפון לאותה מי שעשתה את החיבור, האם אני רוצה לשמוע מה היא חושבת עליי, למה זה יגרום לי להבין אם אחר מחרתיים היא תמליץ עליי עוד פעם, נכון. אם תציע להם מראיין אותי עוד פעם, האנשים האלה הם יותר חשובים, אני אפילו ביקשתי מבעלי לראות את הרעיון איתי לפני שאני ראיתי אותו בעצמי, זה הרבה מאוד יוזר לנו באיך המצוב הזה של עצמנו, זה לא מספיק רק קחו את הנייר ותרשמו לעצמכם 10 דברים טובים, 10 דברים לא טובים. תשאלו את עצמכם. היום מנסחים את זה ברעיונות עבודה הרבה יותר טוב. זה לא מה החולשות שלך, מה הנקודות השליליות שלך. והיום אני מתקשרת למנהל הבא שלך, מה הוא יגיד עליך? אנחנו צריכות להיות ערות להכל, גם לדברים החיוביים וגם לדברים השליליים, שאותם אנשים יגידו עלינו. ולענות את התשובות ולהיות מוכנים עליהם בהקדם. זה הכל חלק מהמיתוג שלנו. הכל חלק מהמיתוג שלנו, החולשות שלנו, הדליפה בלילה של החיתול, ומצד שני זה שעדיין למרות הכל, היינו המותג הכי חזק, כי פמפרס אז לא יכל בכלל, לא הגיע אלינו, היינו מאסטר ברנד, מאסטר פיס, ואימהות חיכו שניצא עם מוצר שהם יוכלו לסמוך עלינו, כדי להמשיך ולקנות אגיס. הם רצו שאנחנו ניתן להם סיבה להחזיר את האמון שלהם, של אותם אימהות בנו. אבל חשוב שאנחנו נבין איפה המקום שלנו. אנחנו לא יכולים לייצר אסטרטגיה של מנהלי שיווק ממגדל השן, אנחנו לא יכולים להיות מנהלי השיווק של עצמנו ממגדל השן שלנו. תמרה, את יודעת, זה לא, גם לימור, את צודקת, להקשיב זה דבר אחד, לקבל זה דבר אחר, ולשנות זה בכלל דבר שלישי. יש אנשים שם... התכוונתי על השם שלה לקבל, לא רק להקשיב. אני יודעת, אבל יש עוד שלבים, אוקיי? אז אני אומרת שיש... לא, ברור. מה שאני אומרת שיש אנשים ש... אומרים, כן, אני מקשיב, בסדר, אבל טוב לי, ויש כאלה שאומרים, אוקיי, אני רושם את זה, אבל לא מטפלים בזה. ואני חושבת שמה שהכי קשה לנו, זה לאו דווקא לשמוע, אלא להיות מוכן עם עצמך, לשבור משהו בתוכך, לשנות, לשבור, לשנות. כי אתה כל כך מרוכז בלבנות ולשמר, שפתאום צריך לשנות, לא, לא מוכן. אז יש פה איזשהו דיסוננס שכל הזמן צריך להתמודד איתו. אבל מצד שני, אני חושבת שכשאתה בא ומקשיב ומנסה לעשות תהליך, לפעמים אתה מגלה שבכלל המטרות שלך הן לגמרי שונות ממה שחשבת שהן. זה עוזר לך אפילו לעשות את הפיינטיונינג, לאן אתה הולך ומה רצית ועם מי אתה רוצה ללכת. יש פה, זה באמת החירותים החדשים שכתובים כאן, אז הקשר הזה שפתאום אתה מתחיל ליצור עם כל כך הרבה אנשים, תחשבו עלינו, אנחנו לפני חצי שנה היינו זרים אחד לשני, היום אנחנו קבוצה של אנשים שיש לנו כבר לכל אחד עולם ומלואו, וכל אחד יכול לפתוח כל אחד מאיתנו לעולם חדש מלא של קשר אנשים, אז כן. אני אומרת שלהיות מודעים, זה כבר חצי מהפתרון. יש הרבה דברים, איך את אמרת? אני, המעסיק שופט אותי לפי הביקיני, so what? אבל תהיי מודעת לזה. את רוצה לשנות, תשני. לא רוצה, אל תשני. תהיי מודעת לזה. ולהיות מודעים זה בדיוק כזה, זה לפתוח את הראש ולקבל את הדברים האלה. יש דברים שאנחנו נקבל אותם, הם יהיו בסדר, ויש דברים שהם לא. אבל אנחנו חייבים להיות מודעים. מודעים למגרעות שלנו, מודעים לחלשות שלנו, להכל. זהו, איך אנחנו עושים מיתוג? בוחרים את המומחיות לפי החוזקות שלנו. יש הרבה מנהלים שכמונו, יש הרבה מועמדים כמונו. מה הם החוזק שלי? במה אני המאסטרי? ושם לשים את כל העוצמה שלי. להתמקד במיצוב שלנו, לאן אנחנו רוצות להגיע אליו. איך הם נמנעים מלהגיע למין שבלוניות שכולם אומרים את אותו דבר בכזה מצב? זאת אומרת, באמת מעניין. אני מחזירה אותך לשקף 2 קודם, להיות אותנטי.
כשאני אהיה אותנטית ואני אבוא ואני אגיד מי אני, אז תיקוי מאוד קטן שבסוף כשאני אפתח את התיק שלך ושלי, אנחנו נמצא שם את אותה תחולה. שתינו נבוא עם תיק שחיצונית הוא נראה עסקי, הוא נראה מתאים, הוא מתאים לי לבגד, הוא נראה קלאסה, הוא לא גדול מדי, הוא לא קטן מדי, אבל בסוף כשאנחנו נפתח את הקרביים, אנחנו נראה את הזה. עכשיו השאלה היא, מתי את רוצה שיכירו את מה שיש בתוך התיק שלך? זה האותנטיות שלך. כשאת תהיה אותנטית, ככה תייצרי את הייחודיות שלך. זה, אין כמוך עוד אחת, טלי. אין כמוך, באמת. את צריכה פשוט לבוא ולדעת מה המומחיות שלך. לבוא וללכת אפילו למעסיק הקודם שלך ולהגיד לו, תגיד לי, למה לקחת אותי? במה הייתי שונה? אני במזרחית פחות, היו לידי עוד 10 מנהלי מגזר, מנהלי שיווק כמוני. יש משכנתאות וכרטיסי אשראי ועוד מילה כאלה. מה הייחוד שלי? כשאת מגיעה לשיחות המשוב עם המנהל שלך, לא רק לשמוע מה שיש לו לומר, גם לשאול אותו, תגיד, במה אתה מרוצה ממני? מה היית רוצה שאני אשתנה? ואז הוא אומר לי, תקשיבי, את, כשאת לוקחת משהו, את רצה איתו עד הסוף. זה משקף לך. תעשו המון שיחות נטוורקינג בתוך מקום העבודה. לא לאכול את הארוחת צהריים על המחשב. שבו במשרד, שבו בחדר אוכל. שבו ותקשיבו. מתוך שיחה לאחרת, את יודעת כמה פעמים שמעתי? מתוך המקום הזה, הכיף, שאומרים לי, יואו, את, ראינו אותך בהתחלה סנובית מהגיהנום. מה זה? שלום לא אמר. זה שיקף לי את מי שאני, ואני כאילו המקום הזה, זה נבע מהמקום הזה שאני הכי ביישנית, שהכי הרבה פגעו בי, ושלום לבעלתה של טלי המקסימה, הכי מהמקום הזה שפגעו בי, ששמו לי סכינים בגב, אז אני קצת לא נפתחת ישר, קודם כל מכונסת בעצמי, אבל במקום הזה, שיצרתי לעצמי נטוורקינג, את אותם רשת קשרים, יצרתי קשרים, קידמתי את עצמי, אכלתי במטבח, שמעתי מה אומרים עליי, הבנתי שאותה ביישנות במרכאות שלי נתפסת החוצה כשחצנות, כסנוביות, כי הוא יהיה, מי חשב שבאת, אז מה? אז היית עוזרת האישית של נוחי דנקנר, מי ששמע? אבל זה מה שאנשים חשבו עליי, ולא הייתי שומעת את זה, אם הייתי ממשיכה להיות העובדת הטובה שאוכלת את ארוחת הצהריים על המחשב ויוצאת בארבע בצהריים ישר לילדים. למרות שבאמת במקום העבודה רק צי בארבע, אין בעיה, כל דקה נוספת זה שעות נוספות, ואז אומרים לך למה עשית מלא שעות. אבל כן, תשקיעו בזה, אל תחשבו שזה בזבוז זמן. ותנסו לראות באמת מה המקום שבו אנחנו, תהיו בלמידה מתמדת, למידה מתמדת ברמה המקצועית ולמידה מתמדת על עצמכם. ותבחרו את הפורומים המקצועיים שמקדמים אתכם, ותבחרו את מי הם האנשים, מי המנטורים. אני את התואר הראשון שלי זרקתי לפח. באמת, הוא לא תורם לי כלום במי שאני היום. טיסי תואר ראשון במדעי המחשב ומנהל עסקים. על פניו, מנהל עסקים היה יכול להיות בעברית, לא תגידו באיזה... פעם היה מכללת לטביה בימים שלי, לא באיזה מכללה כזאת פקקת. באוניברסיטה העברית של פעם. ועדיין זרקתי אותו לפח, למה? כי אני המנהל הראשון שלי היה נוחי דנקנר בי. וקיבלתי קלפים לחיים, וזה לא סתם קלפים, זה מה שעשיתי איתם. זה להבין שלא מספיק שמישהו יביא אותך ויכיר אותך לאיש עסקים בכיר, ותגידי לו, נימה, תמר, וואו, איזה יופי, מה שאתם עושים בסדרות, בלהיעלם משם. זה לא מעניין, נוחי דנקנר שמע מיליון פעם איזה וואו הוא עושה בקריית שמונה. זה לא מעניין. תגידי לו, למה את חושבת שזה וואו? תגידי לו, כי אני גדלתי בפריפריה, ואני רואה את מה שאתה עושה וזה מרגש אותי שאנשים כאלה, זה מה שייצר את הייחודיות שלך. איך אנחנו מייצרים את הבידול, טלי? בדיוק זה, תמשיך את המשפט, תני תשובה ארוכה. לא תגידו רק את הוואו, אל תגידו רק את התשובה, מה שמצפים שאתם תהיו, תהיו אותנטיים, תספרו מי אתם, מה אתם, תהיו הכי, הכי פתוחים שיכולים להיות, זה מה שבסופו של דבר ייצר את החיבור, כי כשמגיעה אחת כזאת, לנוחי, ואומרת לו, תקשיב, דווקא אני בתור אחת שגדלה בפריפריה, רואה איך, מה אתה עושה לטובת קריית שמונה, יכול להיות שהוא יסתובב אחורה ויגיד, תקשיבי, את זוכרת את הפרויקט החדש שאנחנו מתכננים לעשות לסדרות? קחי את זאתי, ודברי איתה, תשאירי את הטלפון שלה, יכול להיות שאנחנו נעשה איתה איזושהי חשיבה. זה מה שעשה את הבידול. כמה וואו אם הוא שמע, ים. להגיד, בלי לפחד. אם יש לנו פחד שמה שישפטו אותנו, שיבואו ויגידו, זאת הדתייה,
עם הדעה הפוליטית, אז זה, אם אנחנו נפחד, אז אל תעשו את זה. אל תחשבו על זה. דעה פוליטית ונועם עוזר לך, אל תדאגי, הוא פה שובר על השמרים. אני אומרת, נועם פה שובר על הפוליטיקה. שבי, הכל יש, הכל כבר אמרו לי, שמעתי לפה ולפה, ומאוד יכול להיות שאיפשהו שם, מאחורה בחדר, חושבים עליי דברים. ים אנשים מהתעשייה שאני אשמח להיות בקשרים איתה, אם נפרדו אותי בגלל דעה פוליטית כזו או אחרת, כן, יש כאלה, אנחנו אף פעם לא יודעים. כל בסדר, הם כנראה לא מתאימים לך, כל טוב. בסדר, זכותם, זה שלהם. נכון, לגמרי. אני תמיד אומרת, זה שלהם, אני לא לוקחת את זה ולא נפגע. להיות מודעים, תהיו מודעים. נכון. השתתפו במפגשי נטוורקים רלוונטיים, סופר סופר חשוב. רלוונטיים, תיגשו, תיזמו, יש לי הרצאה נפרדת על עולם הנטוורקינג, ואם אתם לא אגיע לעוד הרצאה, תעקבו אחריי באינסטגרם, יש שם מלא טיפים למי שלא, מי הביישנית שלא יודעת לגשת לנוחי דנקנר כזה, איך היא בכל זאת מייצרת את הקשרים, איך היא מייצרת את החיבורים, וכל הדברים האלה באמת, תשתתפו, שימו לעצמכם יעדים, תבלטו, אפרופו ביקיני, לא ברשתות, אבל כן, אם את יודעת שאת ביישנית, תבוא עם איזשהו בגד שהוא אחר, שהוא מגנים, לא את אותה חליפת עסקים שכולן תראינה כמוך. תייצרי איזשהו משהו אחר, ואז יראו את לימור, מדברת עם תמר, ואומרים, וואלה, כנראה שאלה לימור היא מגניבה, היא מעניינת, אני אלך לנסות את התראו, יזכרו את לימור לפי הג'קט הצהוב והמגניב שלה, או לפי המיקי מאוס שלה, ויגידו, רגע, אני אסמן אותה, כי אם היא דיברה עם תמר, אז בטח היא מעניינת, אני גם אגש אליה ולחץ את ידה. או לפחות אני אעבור ליד הטאג שלה ואני אראה מה היא עושה. תיקחו חלק או תיצרו פאנלים בתחום המומחיות שלכם. ואני אגיד משהו אחר, אפרופו לא פחד, זה ממש לא רלוונטי איך הגעתם לפאנל. יש כנס נשים בעסקים, זה ממש לא רלוונטי שהיית סטוקרית של מי שעושה את הכנס הזה, והערב קלאב בוואטסאפ, בלינקדין, וביקשת עוד חברים שימליצו עלייך, וכו וכו, ובסוף הגעת לפאנל. זה לא מעניין אף אחד, once את על הבמה ליד עדי סופר טייני, ומדברת על נושא של ניהול קהילות, זה לא מעניין איך עשית את זה. זה לא מעניין ששיחדת את טל ספיבק במיליון דברים. לא מעניין. אני נמצאת שם ליד. עדי סופר טייני בכנס של פייסבוק ומדברת על הקהילה שלי, זה לא מעניין איך עשיתי את זה. את מדברת על הקהילה שלך, כשאת מדברת על הקהילה שלך, את גם מדברת אותך. בכל פגישה במשרד אנחנו מדברים אותנו, את המותג הזה שדיברת עליו, וגם עכשיו אני מדברת אותי, זה ברור, הרי לכולם, זה ככה זה בחיים. ולכן אני אומרת שיש פה גם אפקט של תעוזה, כי תמיד יש את אלה שיותר שקטים, פחות רוצים לדבר, חוששים מעימותים, או חוששים שהם יגידו משהו שאולי חלק מהאנשים פחות יאהבו. אז כשאתה מגיע למצב של בגרות בעניין הזה, ואתה אומר שמי שלא מתאים לו, מי שאתה, זה שלו, זה לא שלך. לוקח את הזמן להגיע לבגרות הזאת, אבל כשאנחנו מגיעים עליה, אז אנחנו הולכים לעוף ונחזור לתחילת. אנחנו צריכים להבין. 40-50 זה אחלה גיל לעוף על עצמנו. שימו לעצמכם יעדים קטנים, אני באמת אומרת את זה. אם במפגש נטוורקינג אני נבלעת, אני פוחדת, אז אני אשים לעצמי יעדים קטנים, אני אבדוק לפני זה מי הולכת מי הולך או הולכת למסיבה של מנהלי שיווק מצייצים, אני אשים לעצמי יעדים קטנים. אני אשים לעצמי יעד אחד לבוא ולהציג את עצמי בפני יונתן ניבגי, סמנכ"ל השיווק של DHL, כי אני יודעת שהוא הבן אדם הכי מגניב והכי בלי... בלי, הוא מחזיק מעצמו, והוא הכי זורם, והכי זה, אני אשים לעצמי יעדים קטנים. אני לא אתחיל ממאמר, אני אתחיל מתגובות. והיה לי פעם אחת, באמת, אני הכי פחדתי לדבר. 5 שנים שהייתי במאוחדת, ומה אני אגיד לכם, סופר פחדתי לכתוב מאמר מקצועי, זה היה נשמע לי, אבל פתאום זה היה מלהגיב פה ולהגיד, תקשיבו, אני מכירה את רשת הקשרים, אני מכירה מה מניע קופות חולים, אני מגיעה, ואז יום אחד באו ואמרו לי, תקשיבי, קורונה. במכבי חוטפת, את חייבת להסביר מה עובר בראש של מכבי, מה הם חושבים, למה הם לא מגיבים, איך הם צריכים להגיב. ואז אמרתי, וואלה, יש לי 1, 2, 3, הרימו לי, ואז רשמתי את המאמר, כתבתי את המאמר הראשון שלי. עכשיו תגידי, מי יפרסם אותו, מי לא יפרסם אותו, זה בדיוק הקשרים. זה פעם אחת במנהלי שיווק מצייצים, שוואלה, אני שם ולא היה להם הרבה ברירה, העליתי בעצמי את המאמר, ופעם שנייה, שפנתה אליי מיכל לוצקי בגלוב, אז אמרה לי, תקשיב, אני רוצה שתכתבי מאמר.
ואחר כך נועה, שהיא גם כן בכלכליסט, אתה לא מבין מאיפה זה מגיע לך. אז אף אחד לא מעניין אותך. אבל כמו שאמרת להם, אני נתקלתי במיכל אצלכם בפוסטים לשבת. והיא מהממת, ואמרת תגיבו לפעמים. אז התחלתי ככה בקטנה להגיב, עד שהגיע לסיפור על הבחורה שמאפריקה שעשתה את השינוי, בטח קרה. והגענו למצב שהתחלנו לדבר בפרטי על איך אולי לעשות משהו פה בישראל לעשות שינוי. אז, ולא הכרתי אותה, לא נפגשתי איתה מעולם, לא כלום. אז לפעמים התעוזה הזאת מלהיות שקט, מרק לצפות, לקחת רגע צעד קדימה, לא בטוח שיצא מזה משהו, אבל זה באמת דברים שאני חושבת שאפילו התהליך שטניה מעבירה אותנו דרך הדרך שלה ליזום ולעשות, זה נותן את הרות, אתה כל אחד, אמרנו עם חורב ואנשים הזמנים, לכל אחד יש משהו שהוא מוסיף לתוך הסל שלנו, ואנחנו צריכים לדעת מה אנחנו רוצים לעשות עם זה. אני מסכימה איתך לגמרי, בזה אני אומרת, תם דוגמה, אני אתן לך, ההרצאה הראשונה שלי על מיתוג אישי, הייתה בכלל לקבוצה של חברות שאנחנו נפגשות כל הזמן פה בעיר, ואמרתי להם, תקשיבי, אבל צריכה לעשות מיתוג אישי, די, שיגעת אותנו כבר מהמיתוג אישי שלה, בואי תעשי לנו הרצאה על מיתוג אישי, ועשיתי סתם הודעה בקבוצת וואטסאפ של הקהילה, ואמרתי, תקשיבו, מחר אני עושה הרצאה על מיתוג אישי אצלי בבית בסלון, מי רוצה לבוא? ככה, 10 אנשים הראשונות שבאו, ועשיתי הרצאה על מיתוג אישי. ואחר כך ביקשתי מהם שישקפו לי את זה, ואז אמרתי, וואלה, אני יכולה לדבר. זה היה טוב, הם אהבו את זה, ואחת מהבנות האלה שהיא בקהילה, היא חברה בארגון מאוד גדול, שהוא מומנטום, שנקרא מומנטום, ומשם הגיעה לי הרצאה הראשונה בתשלום. תקשיבו, הכל עניין של צעדים קטנים, אבל תתחילו לדבר את המותג שאתם, תתחילו לחשוב מי אתם, מה את רוצה, מה הערך שלך, מה הבידול שלך, וזה בדיוק זה. ממיכל לוצקי הגדולה שכותבת פוסטים ובהתחלה את רק עושה לה לייק וזה, היום את יכולה לגלות חברה חדשה ומגניבה ונפגשת איתה בגלובס ומחר מחותיים תפנה אלייך כי היא רוצה את דעתך במאמר דעה על פרשת קורין גדעון והחלון ביחילוב. כן, ככה זה יכול להיות. אמר, את יודעת איך האון אותו כתחיל? נו. אני את מולי דיברה על זה מיכל במפגש לא, האלה. לא, מיכל זה כבר היסטוריה, כאילו זה כבר שלבים מתקדמים, אבל זה התחיל בשיחה שלי עם טלי, כשעשינו תרגיל בסטטיסטיקה. בסדר, קשקשנו, היה לנו קורס בסטטיסטיקה, והיינו צריכות לעשות תרגיל, ובמקום לעשות תרגיל דיברנו על כל מיני דברים, על החיים, ופתאום הגענו לזה שטלי יודעת טוב לינקדאין, ו... אמרתי, למה שהיא לא תסבירי לכולנו? היא אמרה, וואלה, מה זה בא לי? ככה התחילה אונטוק, מטלי. תארי לך מה היה קורה, מי הייתה אומרת לך לא? לא, עזבי אותי, מה אני צריכה את זה? לא, אני ידעתי מי לדבר. לא היינו פה. ידעתי מי לדבר, בחרתי לי שותפה. זה בדיוק, שנשים באות ואומרות לי, תקשיבי, בשביל מה אני צריכה את זה? זה יבוא לחשבון הזמן עם הילדים. גם ככה עבודה מהמיסה לי. את יודעת כמה אני שומעת את זה? תמר, את יודעת כמה אני שומעת את זה? אבל אני גם כן, כשאני עליתי לארץ לפני 25 שנה, אני לא דיברתי שנה, לא דיברתי, כי פחדתי בכלל להגיד משהו בעברית שישמע לא נכון, ולא הייתי ככה מדברת חופשית כמו שאני היום, אבל בשנה שעברה, כנראה כמות הפחד שהצטברה בגוף שלי כבר... הגיעה לשיא והייתי מאושפזת בבית חולים עם דלקות פנימיות בגוף ואז כשיצאתי משם גם הפחד נשאר שם באותו חדר ניתוח הפחד שלי נשאר יחד עם כל השיריות של הגוף שלי ואמרתי לעצמי אם אני אמשיך לפחד אני אמות פשוט אז אני הפסקתי לפחד ומאז אני המטרה שלי לגרש את הפחדים האלה אצל אחרים לפני שהם מגיעים למצב שהייתי בו. ואני ממש ממוקדת מטרה, וזו הדרך שלי לימור, שיפסיקו לפחד. זהו, אפשר לגמור פה את ההרצאה. אפשר למות. לא, כי זה באמת זה. אם אנחנו נמשיך לפחד, אנחנו לא נעשה כלום ממה שאמרתי. ואם אנחנו מחליטים שאנחנו רוצים להתגבר על הפחד, אז הנה ההרצאה. הנה איך אנחנו עושים את זה.
זה בדיוק זה. אני בדיוק ככה, כשדיברתם, אני חושבת לעצמי ככה בראש, תוך כדי שאתם מדברות, על ההבדלים בין זה שאני מנתגת את עצמי ועושה את התהליכים האלה כשאני הולך ומחפש כרגע עבודה בצורה פרואקטיבית בחוץ, לבין זה שאני נמצא בארגון שאני מאוד מאוד מעריך ואוהב, ואני רוצה לעשות איזשהו תהליך פנימי בפנים. ויש הבדלים. כי כשאתה נמצא בפנים, מצד אחד מכירים אותך וכבר אומרים עליך דברים בחדרים, אבל מצד שני, אתה גם מודע לפוליטיקה, ואתה מודע לתרבות, שאולי לפעמים משתנה כי פרסונות מסוימים עשו שינויים. ויש לזה את האותות ואת הנגיעות של הדברים האחרים, ולא לפחד, זה המפתח, גם פה וגם פה. לגמרי. ואני אומרת כל הזמן, וזה באמת, תתחילו מדברים קטנים, פעם אחת תקבעו קפה, ואומרים לי, תמיד אומרים, מה קפה? מה, אני עכשיו ארים טלפון לנוחי דנקנר, ואני בקש ממנו קפה? מה זה? אבל כן, זה תמיד במקום הזה שגיד, אני רוצה ללמוד, אני רוצה... אמרת, פתחת חזית, אנחנו שותות קפה ממש בקרוב. מה זה? אני אומרת, פתחת חזית, אנחנו שותות קפה ממש בקרוב. אז בשמחה. אני תמיד נפגשת, באמת, יש לי באמת ביומן שלי, אני תמיד כותבת את זה, ואפרופו זה, יש לי באמת זמנים, גם כשאני עובדת דרך אגב, אני תמיד שמה לי מפגשי קפה עם אנשים שאני יכולה ללמוד מהם, עם אנשים שאני יכולה לספוג מהם, אותו דבר אפרופו אסטרטגיה, חולשות, והכל, תקבעו את זה, אל תחששו, אנשים שאת תצאי מהפגישה ואת תגידי, וואי, למדתי מלא על המקצוע, יש לי כל כך הרבה, היום זה נהיה, השם המשפט הראשוני, כל האלה שנמאס להם לעשות שיווק, מה הן רוצות לעשות? אחריות תאגידית. אני שומעת על זה ים. כל היום הן באות אליי, תגידי לי, מה אני רוצה משרה של אחריות תאגידית? בואי חמודה, וכמוך יש 300. באמת. אבל איך עושים את זה? בדיוק זה. תרימי טלפון, למנהלת אחריות תאגידית באינטל, תיפגשי איתה, תרימי טלפון לשירלי, שהיא מומחית בתחום של אחריות תאגידית, תיפגשי איתה, תלמדי על המקצוע, תלמדי על הדברים. מחר מחותיים, כשתגיעי לרעיון בתחום של אחריות תאגידית, וואלה, תדעי, יהיה לך מה לשלוף, יהיה לך הרבה ידע. ואל תפחדו להשתתף בכנסים, וובינרים, לא להגיד, לא, עזבי, מה, בארבע? יש מד של גלובס? עזבי אותי, אני מעדיפה בשעה הזאת להיות עם הילדים. לא, תיצאו, תלכו. אני זוכרת שהייתי הולכת להמון כנסים של האיגוד וזה וזה, ואז באו אולי כל מיני, את יודעת, פוליטיקה ארגונית במזרח התפחות, ים. מה? למה את הלכת לכנס? בכלל לא, אמרתי לו, אני ביקשתי. הגיע דיבור של האיגוד, לא חיכיתי שהדיבור יגיע למנהל אגף השיווק, והוא ידע שיש כנס ואולי הוא יציע לי. אני נרשמתי בג'ימל שלי לדיבור של איגוד השיווק הישראלי, וכשראיתי שיש אירוע, ושהכניסה היא חינם לחברי האיגוד, בבנק מזרחי הוא חבר איגוד, באתי למנהל שלי, אמרתי, תקשיב, בא לך לשלוח אותי לכנס של משפיענים, לא עושים משפיענים במזרחי פחות, מה אני שם פה, מה אני זה, אבל לא, אתה יכול לשלוח אותי לכנס של משפיענים, מעניין ללמוד, לשפוע וזה, יש ויראלי, יש זה, אמר לי, אתה יודעת מה, לכי, גם ככה יש כרטיס חינם, שיגידו מזרחי פחות שם, אני הסברתי לו למה לשלוח אותי, אני הייתי ראשונה שאמרתי לו שאני רוצה ללכת, לא אחרים עוד ביקשו, אני הייתי שם. אתם יודעים כמה קשרים יצאו לי יצא לי מהכנס הזה? אני חושבת שזה הפעם הראשונה שהפכתי להיות משפיענית בעצמי. אז כאילו, באמת, אל תחפשו, אל תחשבו על זה שזה בזבוז של זמן, אל תחשבו שזה על חשבון זמן אחר. בזמן הזה, את יודעת כמה ישיבות אני עושה, כמה מיילים אני אומרת, כמה אני גומרת את התוכניות, בזבזתי את היום שלי בכנס משפיענים, חזרתי למשרד בשעה 4 בצהריים, ובאותו יום עבדתי עד מאוחר. אבל הכמות של הקשרים שיצרתי היא מטורפת. ותתחילו בקטן, תפרסמו, לא יודעים לפרסם, תגיבו, לא יכולים להגיב, תעשו לייק, הכל מייצר איזושהי מעורבות בדיגיטל, אני לא צריכה ללמד אתכם, האלגוריתם רואה, פעם עשינו לייק, פעם אחר אמרנו בהצלחה, הצעתי לו בקשת חברות, מחר כשאני אכתוב פוסט על זה שאני מחפשת עבודה, יראה את הסמנכ"ל השיווק של הלינק שרק כתבתי לו בהצלחה, כי זה מה שהאלגוריתם עושה. אז תקפידו על מעורבות בדיגיטל כמה שיותר, לינקדין זאת רשת מטורפת שמייצרת חשיפה ענקית, תהיו שם, פשוט תהיו שם, גם אם אתם חוששות מהאנגלית, מהמאמרים, פשוט תהיו נוכחות. זהו, עזרה לקולגות,
תציעו לאנשים להתייעץ איתי, להניע מהלכים אפילו בתוך העיר שלי, אנחנו אף פעם לא יודעים, כמו שסיפרתי, מתוך הקבוצה, בתוך הקהילה שלי בעיר, אנחנו אף פעם לא יודעים איך זה יכול לעבוד בשבילנו למיתוג האישי שלנו. הרבה לעבוד מהעולם, לקחת מקורות השראה, זה מה שיעשה את הערך שלנו ולהציע למנהל שלנו, זה מה שיעשה אותנו באיך שאנחנו נראים, זה מה שיביא את התוכנית שלנו. הרבה פעמים אני באתי לרעיון עבודה ואמרתי, תקשיבו, אפשר לעשות גם וגם וגם אחרת, וזה באיזה אמרו, וואלה, כאילו היא הביאה את עצמה לכל כך הרבה לידי ביטוי, מה אני צריך לשב כנן שפי? וויתרו לי על חלק מהשלבים והכל. למגנט אלינו את ההצלחה, לדבר רק על מה שאנחנו מכירות, תהיו מוכנות להיות חשף, אני עוד פעם חוזרת את זה, כי זה סופר חשוב, תהיו אותנטיות, תהיו מוכנות לטעות, תהיו מוכנות לקבל ביקורת, ותסכימו להתמיד, אתם לא יכולות להגיד שאני, התחום מומחיות שלי, זה בעולמות הבריאות, אם אני לא יכולה להיות שם כל הזמן ולהתמיד, אין שגר בשכח בנושא הזה. ולהיות מתוכננות, להיות, להבין שאנחנו הולכות על זה, ועם כל מה שזה ידרוש מאיתנו והכל. אני חושבת שזה המשפט הכי חשוב, אנחנו צריכות לזכור לעצמנו. כל דבר נברא פעמיים, פעם אחת בדמיון שלנו, במי שאני חושבת שאני, באיזה מנהלת שיווק גדולה אני, והפעם שנייה שאני מוציאה את זה לפועל במיתוג האישי שלי. באיזה טביעת אצבע אנחנו נייצר, ומה יהיה המיתוג האישי שלנו, זה הכל בידיים שלנו, תרתי משמע. זהו, זאת אני, היה לי הכבוד. ואללה, כאילו אני אומרת, 3/4 טניה, 3/4 ככה, הנה עברנו. תקשיבי, את הגזמת, באמת. אי אפשר איתך, שברת כל השיאים, תעצרי בבקשה שיתוף. תסתכלי בלבן של העיניים. רגע, שאני נתק את זה. את וואו. רגע, ננתק. אני הרגשתי כאילו אני עוברת זעזוע, מבפנים, מבחוץ, חם לי, קר לי, הדיון הלך למעלה, למטה, הצידה, עשית לנו שיבוש לגמרי, וזה אחת המטרות של המפגשים האלה, אין לנו טבו, אנחנו מדברים על הכל, אנחנו שומרים על שיח מכובד ומכבד, כל אחד יכול להביע את עצמו, ואני דווקא אהבתי את השיח שהיה בהתחלה, זה היה מסע. שוב. אנחנו זיהינו משהו, כל אחד הרגיש, אמר, ולקח את זה לעצמו, אבל אחר כך זה פשוט התעצם והתעצם, ואני מרגישה בהיי, אני כנראה לא ישן, לא יודעת מה אתכם. למור, איך את מרגישה? אני דפתי בתמר כבר קודם, לא סתם אמרתי לה, לא סתם הרמתי את הקריאה שהיא תגיע לכאן, ועכשיו יש לנו קפה, זה כל בסדר. קפה זה לחלשים, אנחנו נפגשים בכיסו, יש לנו שולחן קבוע כבר. טלי? מחר ב3. מחר ב3, מישהו רוצה בכיסו? יש לנו שולחן קבוע. אני חייבת להגיד שאני מאוד מתחברת לעוצמה שלך, ואני יכולה גם להבין את מנהלת כזאת קהילה של באמת, קהילה באמת מופלאה, וזה משהו מאוד ללמוד אותו. אני לא יודעת אם את ככה מהבית ומהילדות, או איך הגעת לזה, אבל זה משהו... מירושלמית, שני ההורים שלי עובדי מדינה, באמת. מעולה. אף אחד לא גידל בי איזשהו אמביציות, לא היו לי חלומות, שאני עושה הרצאות לנערות. זה מדהים. אני אומרת, אני מתחילה מזה ש... אני לא הגשמתי חלומות כי לא היו לי כאלה, באמת, לא ידעתי. אני הגעתי לנוחי כי הוא שלף אותי, ואני, באמת, החיים חילקו לי קלפים, וזה מה שעשיתי. סיימתי את האולפנה, ובאמת, ולא היה לי לאן ללכת לעשות שירות לאומי, כי הייתי כבר מדריכה בבני עקיבא, וכבר הייתי מתנדבת במד"א, וזה מה שהיה פעם, או בתי חולים, או בתי ספר. אז הלכתי לצבא, אמרתי, יאללה, גיוס כלל צהלי, הפכתי להיות קצינה, שירתי בלבנון, נפרדתי ממיתן צד, והכי יכולתי להיות במקום המסכן הזה, ובאמת אני ככה, אני הכי מזדהה. אבל תמר, זה כל הדרך שכרגע תיארת, זה בדיוק מה שאת עשית מהקלפים. את מיתקת את הדרך לכל הדרך, את פשוט יודעת לקרוא לזה אז. נכון. אבל בגלל זה אני תמיד אומרת, זה לא חוכמה איך אתה מגשים את החלומות שלך, זה החוכמה היא מה אתה עושה עם הקלפים שהחיים מחלקים לך. וזה בדיוק זה, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, החלום שלי זה להיות מנכ"לית מאוד גדולה, אבל בפועל החיים מחלקים לך
להיות אימא חד-הורית, לא בקטע רע, אבל כאילו, כי זה יכול לעכב את זה. מה אני עושה עם זה עכשיו? אני מוציאה את זה, אני מסתירה את זה, אני מתמודדת עם זה. איך אני מתמודדת עם הדברים האלה? זה בדיוק איך אני מוציאה לפועל את המיתוג שלי. מה אני רוצה לעשות ואיך אני מוציאה את זה לפועל? איך אני גורמת, איך אני בורק לעצמי מציאות משלי? כל הכבוד. תמר, תודה רבה. ממש תודה רבה, בכיף, בכיף שכולם ירגישו טוב ושניפגש ונפתח את הראש ונמשיך את הקשר בינינו. אתה תגיעי לעוד הרבה הרבה דברים גדולים, יש לי הרגשה כזאת. שמחה. שכולנו נגיע לאותו ירח שאצל מאיה בתמונה, כמו שזה לא יהיה. תודה רבה. יאללה, אני משחררת אתכם הביתה, בבקשה, לילה טוב. לא, את לא הולכת לשום מקום, יש לי דיבור איתך. תודה, היה נורא כיף. ביי. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב.